Elohe, enu, meloe, avotenu, kayem, eta yele, eta zele, abibuli, move, ikare, shemove, Israel. Moshe Dan. Moshe Dan. Smah haish veotze halatzav, betagel haisha vifru itna, kamur ismah habicha veimecha, betagel yoladetecha, ונאמר, ואעבור עלייך, וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיים. ואומר לך, בדמייך חיים, ונאמר, זכר לעולם בריתו וארצי בעלו לדור, אשר קראת אבונו שועתו ליצחק בהם מן העקב, וחוק ניסה למיתו לעמודו, לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו, משה דן זה הקטן, אלוהים מגדלהו כשם שנכנס הברית, כך ייכנס לתורה ולמצוות ולחופה ולמעשים טובים לכן יהי רצון. ונאמר אמן.